שלום מרסל, מה שלומך? שלום, בסדר, מה נשמע? בסדר גמור. אז ספרי לנו על החברה שלכם, שהייתה אז בשדרות, בזמן הנורא של ה-7 באוקטובר. אז חברת Good Quality, חברה שמתמחה בעולמות האיכות תוכנה והפיתוח אוטומציה, הייתה ממוקמת בשדרות לפני המלחמה, במטרה באמת ליצור תעסוקה, לתת בעצם הזדמנות שווה לאנשים בפריפריה, לכל הסביבה, גם לבוא ללמוד את מקצועות האיכות תוכנה, אנחנו גם מעבירים קורסים וגם להשתלב אצלנו בעבודה בחברה, שזה נמצא בסביבה שהיא קרובה לבית, בלי צורך לנסוע למרכז. אז החברה שלנו הייתה ממוקמת בשדרות. אז ב7 באוקטובר, כמו כולם, גם אני הייתי תושבת שדרות. באותה שבת נוראית. מכיוון שכואבים שלנו מהפריפריה, כולנו היינו באותה סיטואציה. פונינו לאחר מכן לבתי מלון. אריאל קוניו, שהיה עובד שלנו, הוא נכתב ב7 באוקטובר, חזר בפעימה האחרונה. ואז הוא עבד בחברה? הוא עבד בחברה, הוא עשה אצלנו את הקורס דרך מעברים ששיתפו איתנו פעולה, עשה אצלנו את הקורס ולאחר מכן היה עובד שלנו. ואז ב7 באוקטובר ככה התגעגענו, היינו צריכים לעזוב את העיר, כי לא יכלנו יותר לחזור למשרדים, גם לא היה מי שיחזור, כולם היו מפונים, תל אביב, אילת, כל אחד איפה שהוא התפנה. ואנחנו, אני, המשפחה שלי הפרטית, הגלגלנו לקולומביה. כן, בעלי הוא בעצם קולומביאני. אני בדיוק ילדתי את התאומות שלי, היה לי 5 ילדים קטנים, הגדול בן 3 שנים, ותאומות קטנות בבית, ואמרתי, אני לא מתפנה לשום בית מלון, זה היה נראה לי קצת משוגע לעשות את זה. הלכנו לחפש עזרה, עברנו לקולומביה, למשפחה של בעלי, האמת שחשבנו שזה אוקיי, חודש, חודשיים, ואנחנו תכף חוזרים. ועם כל הטראומה הזאת של ה-7 באוקטובר, עזבתם וחשבת ועדיין חשבת על החברה, זה היה בטח בלגן שהיית צריכה לשקם את החברה מחדש, ומתוך המשבר הכי נורא, חשבת להתרחב לחו"ל, להגדיל את הפעילות בחו"ל. אז בדיוק, אז אני יכולה להגיד לך שיום למחרת, ב8 לאוקטובר, קיבלתי שיחות מלקוחות שלנו, הפרויקט הזה נסגר וזה נסגר, והוא נסגר, ואיפה העובדים, אני אומרת להם, אין עובדים, רגע, כולם מפונים, הם נעולים, והיה לנו מין כאוס כזה. בהתחלה, ולא ידענו איפה אנחנו נהיה ומה יקרה באמת עם החברה. היה לנו גם קורס שהיה צריך להתניע ממש חודש לאחר מכן, קורס בשיתוף פעולה עם עיריית אופקים, שפשוט נעצר, והכל פשוט נעצר. ואני יכולה להגיד שמתוך דווקא השבר הזה, שהיינו שם, שהכל כזה לא כל כך ידוע, החלטנו לעשות מהלימון לימונדה, מה שנקרא. החלטנו שאנחנו, אוקיי, אנחנו כבר בדרום אמריקה, אז בואו נפתח בעצם פעילות, בואו נרחיב את הפעילות. אם כרגע אי אפשר לסמוך על הפעילות בארץ, בואו נפנה, דווקא זה נתן לנו איזשהו דרייב לפנות לשווקים בחו"ל. אז אותה חברה בעצם שפשוט הפנתה את הפעילות שלה לחו"ל? אז פתחנו חברה בארצות הברית. בדיקת תוכנה, נכון. נכון. אז פתחנו בעצם חברה נוספת בארצות הברית, שנקראת Good Quality Software, שבעצם הפעילות של שניהם, בארצות הברית אנחנו מתעסקים הרבה בפיתוח תוכנה, יש לנו הרבה לקוחות שאנחנו עושים להם פיתוח תוכנה ו-AI וסוכני AI, אבל אנחנו מנסים גם להביא את כל העבודה שיש לנו שם, בסוף היא מגיעה לארץ, אם זה פיתוח, אם זה הבדיקות בסוף של המוצרים. אז אתם בסופו של דבר גם הרחבתם את הפעילות וגם חזרתם לדרום, אמנם לא לשדרות, אבל לאופקים, וזה חשוב לך להישאר בדרום, למרות הקושי מבחינת חברות ההייטק. את יכולה לתאר את הקושי הזה? אז נכון, אז אין שיפור בעניין הזה? אני יכולה להגיד שיש שיפור, זה כל הזמן כזה עולה ויורד, כי אני יכולה להגיד שגם העיריות וגם המועצות המקומיות כן רוצות לפתח את הנגב, אם זה מבחינת תשתיות שמספקות תשתית. אני יכולה להגיד שבאופקים הקימו את מרכז החדשנות, שאנחנו גם יושבים שם, אנחנו עושים המון שיתופי פעולה עם העיריות בשביל כן להצמיח. יש את המרכז, את המשרד לפיתוח הנגב, שנותן סבסודים ומענקים ומנסה לעזור א' לחברות חיצוניות שיביאו, יפתחו סייט בדרום, וגם לחברות מקומיות שיגדילו. אז יש ניסיונות ועדיין האתגרים, הקשיים הם רבים, ומה הקושי הכי גדול? הכי גדול זה להביא באמת את החברות שיתנו את העבודה, ודבר שני, האוכלוסייה. זאת אומרת, אנחנו מתעסקים עם אוכלוסייה שלפעמים אנחנו תמיד צריכים להכשיר אותם בעצם. אנחנו צריכים להכשיר אותם, זה ג'וניורים, שאנחנו צריכים באמת להקנות להם את כל הניסיון ההתחלתי. לרוב לא מדברים על אנשים שיש להם באמת את הניסיון,
אז זה מאוד קשה. עדיין יש גם דברים בפריפריה עצמה, אפילו תחבורה ציבורית שקצת צריך לעבור ולשפר אותה. אז יש את האתגרים האלה שאנחנו עומדים, אבל... אבל אתם מתעקשים עדיין להשאיר את המרכז שלכם בדרום? המטרה שלנו היא באמת לתת הזדמנות שווה לכולם, לא רק למרכז, גם לפריפריה, גם לדרום, לבוא ולהשתלב במקצועות ההייטק, וגם לעבוד קרוב לבית. זאת אומרת, לא רק לבוא וללמוד ולעבוד בהייטק, אלא... איך את רואה את ההתפתחות של ההייטק בדרום? בעוד כמה שנים? את רואה מגמה של התפתחות, או שאת חושבת שזה תקוע מדי? זה תקוע, גם המלחמות לא עוזרות לנו, והמהפכה המשפטית לפני כן לא עזרה לנו, אבל אני חושבת שאנחנו בהתקדמות ובהתפתחות, יש הרבה אנשים שעוסקים בדבר, ואני חושבת שאנחנו כן נתפתח. עכשיו לצורך העניין, NVIDIA שעוברת למשרדים שלה, היא מגדילה בעצם את המשרדים שלה בבאר שבע, הם הודיעו שהם יגדילו את המחקר ופיתוח, כל תחומי ה-AI, אז זה יעשה טוב, ככל שעוד חברות יבואו ויפתחו סייטים, ככל אפילו שחברות ייתנו משרות ותקנים לחברות שכבר קיימות כדי לתת עוד תעסוקה, זה כבר יעשה. נקווה באמת להתפתחות טובה. מרסל ויידה, מייסדת ומנכ"לית חברת Good Quality, תודה רבה לך על השיחה הזאת.